בסיור של באר טוביה, היינו בקצה של הבסיס הצבאי, השדה תעופה, מימי הבריטים, שנקרא בית דרס. זה ממש לא רחוק, זה מזרחית לנו. עכשיו, למה עצרתי פה דווקא? אנחנו, הכפר שכן על הגבעה הזאת. אבל אם תשימו לב פה, בשדה הזה, בצד המערבי שלנו, בגלל ההסביעה הגבוהה לא רואים הכל, אבל רואים פה איזה צמח משונה כזה. צמח אפור כזה. הגדול. הנובר הזה, מה שראית במשרדות. עם השפיצים? כן, כן. כן, כן, בפתח. זה לא נובר, זה לא נובר. זה סוכולנט, אבל לא חשוב. זה קר, זה קר. מי הצברים? לא, לא, תסתכל לכיוון השכנוע. הענק הזה. מישהו יודע מה זה? חוץ מרובד שהייתי פה, אבל הוא ידע גם קודם. היה לי בחצר אחד כזה. אגבה. אגבה. כן, אגבה, מי שזוכר. יכול להיות, אבל זה לא ידעו בחוות גלעד. בזמנו שתלו מאות, אולי יותר ממאות, דונמים של אגבה. ידעו על טקילה, לא היו עוקרים את זה. אבל המטרה הייתה לעשות מזה חבלים. אבל מה שקרה, צמח פרח מוקדם מדי, היה שם איזה סיפור. בקיצור, זה לא הצליח. אבל טקילה, חבל שם לא יודעים. ככה אומרים לי פה, אבל אם זה נכון, ואז היו יודעים, אני מאמין שהיו עושים הסבה לחווה מחבלים למשקאות. אגב, עכשיו, מה, למה... היו מגילה. עכשיו, מה עושה אגבה פה בבית דרס, אם אני לא עושה מזה? אז בין שאר המנהגים של הערבים, יש להם מנהג לשתול בבתי הקברות את האירוס הרם נהריים, האירוס שפורח בכחול, ועכשיו עוד מעט הוא יתחיל לפרוח, ואתם הולכים לטייל פתאום, אתם רואים משטח של אירוסים כאלה, תחפשו בית קברות שם. מלפני 48. כמו שראית בסווד, רגע. מה שקורה עם האירוס קורה גם עם האגבה. הם נגעו גם לשתול שתילי אגבה בבתי הקברות. הצווים זה בכלל, הם שמו כסימוני גבולות, אבל באמת מה שאופייני לבתי הקברות זה האגבה והאירוס הרם נהריים, יותר האירוס הרם נהריים. כשאני מטייל בשטח ככה, הגעתי פה בפעם הראשונה, ראיתי את האגבות, אמרתי, מחפש. עבדתי פה בשדה, ואתה רואה ממש בקברות. השדה הזה שאתם רואים, יש בורות, יש אבנים שמונחות, אין מצבות, אבל יש שתי אבנים בזוגות, רגליים וראש. יש פה מלא. מה הסמליות שמאחורי השתילה של הסמליות? תשאל הרבים. הם לא שמו מצבות. תשאל, אני לא יודע מה המשמעות, אבל זה מה שהם נוהגים לעשות. הם נוהגים, לא יודע מה המקור שלהם. יש מקור יהודאי בטבריה שמסופר על רשב"י שהגיע לתאר את בתי הקברות של טירי מכולה, אז הוא שם תורמוסים. זאת אומרת, שים איזה צמח ששם קצוות. טוב, אני אומר, הצמח הזה אופיין... זה לא חשוב. זה לא, לא, הערת אגב. אנחנו ממשיכים, פה... עם השביל הזה, יורדים קצת צפונה, נראה שם איזה מתקני מים מיוחדים, פריחות אגירה, השקטות, ואחר כך נמשיך בשביל, לא שביל, בצמחייה, עוד קצת במורד הגבעה, עד שנתפוס דרך עפר למטה. אני מבקש זהירות רבה, מי שפה הולך בעשבים, יכולים להיות פה בורות שאנחנו לא מודעים אליהם, וקשה עכשיו לראות אותם. נחשים גם יוצאים. נחשים גם יוצאים, לשים לב. אז אני מבקש, בהליכה בעשר, ערנות מוחלטת. לברכת שנייה. מכיוון שאנחנו בשולי הכפר, אני מניח שהמקום הזה שימש את מה שבכפרים אחרים משמש מעיין הכפר. מן הסתם הייתה פה איזושהי באר, אני לא יודע לזהות אותה עכשיו. שאיתם מילאו את הבריכות הגירה האלה. עכשיו, הכפר בית דרס,
אם שמתם לב על האפר שדרכתם בשביל, איפה שראו קצת אפר, היה לו צבע אפור כזה, לא נראה משהו כמו אדמה חקלאית, אפר נראה כמו אפר. למעשה זה אופייני למקומות עתיקים, לטילים עתיקים, לחורבות עתיקות, זה מין אפר כזה, זה שאריות של שכבות חיים ושריפות שנים רחוקות. כמו כן ראינו המון חרסים, שברי חרסים, בייחוד בשביל שאנחנו לפני שעלינו על הכפר. מה זה אומר? זה אומר שפה התקיים יישוב לאורך הרבה שנים. אני לא יודע להגיד לכם מתי זה התחיל, אני יודע להגיד מתי זה הסתיים, אבל יש פה שכבות, אני מאמין שמתקופת הברזל והלאה, ממש עד לפני 70 שנה. דבר אחד רציתי רק להדגיש, על הגבעה הזאת, הצלבנים בנו איזה מבצר בזמנו. יותר נכון, זה לא בדיוק מבצר, זה היה חווה מבוצרת כנראה, בעזרת הריסים איבדו פה את השטחים שמסביב. כשהצלבנים הסתלקו, נותרו הריסים שלהם והמשיכו את חיי הכפר שלהם פה. בתקופה הממלוקית, הממלוקים בנו פה חאן. ולמה חאן? כי הם העבירו פה קרוב מאוד, שוב, אני לא יכול להצביע על תוואי מדויק, אבל דרך הדואר הממלוקית עברה פה ליד ליד היישוב הזה. וכמו שהם עשו בהרבה מקומות, הם בנו חאנים ותחנות סוסים להחלפת סוסים לאורך דרך הדואר. בדרס היה אחת מהתחנות האלה. עכשיו בהמשך אנחנו נגיע לעוד נקודה שיש לה שם שקשור בממלוקים, אנחנו נדבר על זה שם. אנחנו עכשיו יורדים פה דרך ההסביעה הזאת, אני מבקש בזהירות, תנו לי ללכת ראשון ואתם תלכו פשוט בעקבותיי. אם אני פתאום מעלם, סימן שנפלתי לאיזה בור, תשתדלו להוציא אותי. עד קצות השדות המעובדים, ואז אנחנו הולכים בניסיון לחצות עוד מעט את נחל לכיש. ואז יקרו לך אבישי שליטה שנפל לבור יוד צפחים. שישקובסקי ישנו פה בלי להזכיר שהיא קשורה גם כן למערכה משמעותית של גדוד 53, אותו גדוד שבסיסו נמצא בתוך באר טוביה, מפקדו הוא נחום קונדק. סבא שלך, תגידו את זה. לא, יצחק פונדק, כן, לא נחום, לא סרגי. אז אנחנו כאן בבאר טוביה? לא, אנחנו בגבעתי, אנחנו נמצאים עצמנו במושב גבעתי של יוצאי גבעתי שקיבלו לצורך הקמת היישוב אדמות מתוך אדמות הכפר בית דרס. המרכז הגרעיני, האקרופוליס של הכפר בית דרס, נמצא במקום שעברנו, על הגבעה שחצינו אותה, ראינו את בית הקברות של הכפר, ראינו את מתקני המים שרובם מנדטוריים, שהבריטים באו לעזור לכפריים, וכל הפריסה בין בריכת החורף ועד לאותו מתקן מים בצד השני, כל זה היה עיקר הכפר, זה מרכז הכפר, זה היה כפר גדול, אבישי כבר קצת דיבר עליו, אני רק אגיד שהמילה בית דרס, ככל הנראה, קשורה לשורש של דריסה בעברית, והיא קשורה לזה שזה בית הדייש, בית שדשים בו עם הרגליים או עם איזה מתקנים אחרים את התבואות, כי האזור הזה היה אזור של תבואות. עכשיו הכפר הזה, אני אקפוץ על התקופות שאבישי דיבר אליהם, ואכן באמת ההקשר הממלוקי הוא הקשר חשוב, ונחזור אליו כשנחצה את הנחל, את נחל לכיש, אז לא נכביר על זה מילים. בית הרס עצמה בתקופה המודרנית, בתקופה המנדטורית, הוא כפר מהכפרים הידועים לשמצה בקרב היישוב היהודי. הוא ניצל את זה שהוא ישב קרוב לאחד אחת המושבות הראשונות מימי העלייה הראשונה, והיא המושבה של באר טוביה. ואם אתם זוכרים את הרצח של הרופא בתוך המושבה, כשמכרנו שם לפני כמה סיורים, מה שנשאר במושבה זה רק אותו מקווה מים, אותה בריכה בתוך מפעל התערובות, ושם ברפת,
בכניסה לרפת נרצח הרופא. הרוצחים שפגעו ושרפו את כל המושבה באו מבית דרס. בית דרס, אם אנחנו קופצים עכשיו, באר טוביה נוסדה צ'יק צ'ק מיד אחרי זה ביוד א' באדר. כן, זה היה חודש אב, מאמורות תרפת, כבר ביוד א' באדר, כמעט כחצי שנה, 3/4 שנה לאחר מכן, היישוב קם מחדש, והפעם כמושב כפי שאנחנו מכירים, אבל אנשי בית דרס המשיכו להציק כל הזמן, לגנוב ולהצית, והמקרה... זה כמעט באר טוביה מחדש, זה... הרועים, הרועים שבאו מאזור כפר גלעדי, חמרה, שאז הפסיקה להיות יישוב, והם התגלגלו דרך גבעות הברק, שייך הברק, והגיעו בסוף, חלק מהם הגיעו לפה, והם אלה שהקימו את היישוב. אבל אני רוצה להתעסק בעצם עם בית דרס, ובית דרס המשיכה להציק לבאר טוביה כל הזמן. כמו שאבישי הזכיר, בינינו לבין באר טוביה מרחק של משהו כמו 3 קילומטר, בינינו מפריץ שדה התעופה והמחנות של הבריטים שקרויו בית דרס ושימשו את צה"ל עד שנות ה-60 בערך, כנחל בעיקר, נכון? לפני שעברו למחנה 80. אבל בית דרס כיישוב ערבי, כל עוד היה קיים עד 48, אמרתי, המשיך להציק, וב-48 הוא ניצל את העובדה שאורך החיים של הקיבוץ ניצנים, הקיבוץ הקטנטן שנמצא ממערב לנו על הים, אורק החיים היה מחובר לאזור באר טוביה. מקצפון לניצנים זה הזדוד, גן יבנה דורשת מעבר דרך הזדוד, ולכן, והקרבה הייתה בערך כ-8 קילומטר לבאר טוביה, והיה צורך לעבור בשדות של בית דרס. הצורה שבה הדברים התנהלו, כמו שאתם זוכרים, בשלבים הראשונים של ינואר, פברואר, מרץ, 48, זה שיירות, ואכן אנשי בית דרס עשו מערב יחד עם אנגלים שישבו במחנה חסה וערבו לשיירה של ניצנים ופגעו קשה, ויש לנו שם נדמה לי כמה אבישי, 9 הרוגים היו שם על הלוח או משהו כזה, הרוגים מההיתקלות בערביי בית דרס. זאת אומרת, יש חשבון דמים לא קטן והפרעה קשה לא רק לבאר טוביה, גם לניצנים להתקיים בחיים נורמליים, כאשר הם מדי פעם פושטים עליהם, מונעים מעבר אספקה, תחמושת וכדומה, ותקועים כעצם בגרון. לכן, כאשר הגיע לפה מפקד הכנופיות הדרומיות, אפריקי, והוא הגיע, זה לא התפלא שהוא בחר את בית דרס לשבת פה כמטה, ופה הוא ניהל מתקפה משמעותית, הפעם לא על שיירה אלא על ניצנים, בסוף אפריל. וכדי להציל את ניצנים, הדמות אפריקי, כמו אפריקה, אפריקי. ערבי שכיר חרב כזה שניהל כנופיות של הדרום של אזור מג'דל, והוא הגיע לפה וישב בבית דרס. הוא היה קשור בהם, הם היו באזורים אחרים. שושיבי או איפה סני? לא יודע. בכל אופן הוא ארגן כוח גדול של ערביים של בית דרס. בית דרס היה כפר די גדול של 2,300 איש, משהו כזה, זה היה נחשב גדול אז. והם פשטו על ניצנים. כדי להקל את הלחץ הניצנים ולהפחיד אותם, יצאו כוחות שלנו מגדוד 53 בסוף אפריל, 20 באפריל, ופשטו על הכפר, ואז הערבים חזרו בבהלה לבתים שלהם ועזבו את ניצנים, וככה ניצנים נצלה, ואנחנו לא החזקנו בכפר והתקפלנו. אמרנו שבמהלך ההכנות של גבעתי בכפוף להוראות שהגיעו מהמטכ"ל ומהמטה של ההגנה, היה ליצור רצפים טריטוריאליים ככל שאפשר בין גדרה לבין אזור נגבה, אזור הכביש לבאר שבע, הצומת, ולכן בית דרס היה ברור שהוא יהיה יחד עם הסוואפירים שיושבים על כביש 3, תהיה מטרה ראויה ורצינית, גם כדי לשחרר את הלחץ על הבסיס פה שחמדנו אותו וידענו שיש לו מסלולים וצריך יהיה להשתמש בו, וגם כדי לפתוח דרך מהירה מניצנים לבאר טוביה. ולכן בתחילת מאי, עוד לפני שהוכרזה המדינה, יצא כוח של גדוד 53 ופרץ לפה בכמה ראשים. ראש אחד פרץ מכיוון מסעות יצחק, זאת אומרת סוואפיר אל רביה, מסעות יצחק עוד לא הייתה, בערך במסלול שהלכנו בו, והופיע בעורף האחורי של בית דרס. יש לי פה מפה, אבל אני לא רוצה יותר מדי להתעסק איתה, מי שירצה יוכל לראות אותה. כוח העיקרי הגיע מדרום,
הוטרד על ידי הערביים של סאוואפיר אל רביה, וגם אל שרקיה שנמצאת קצת מדרום לבאר טוביה, אבל הצליח להגיע באיחור. כתוצאה מהטרדות האלה, הגיע עם אור ראשון, ועבר את אותם מסוכות צברים שאנחנו הלכנו ביניהם, מתואר ממש איך שהם צריכים לעבור, חוטפים ירי, ויש להם גם מחסום שערבים, ערבים של בית דרס היו מיומנים בלחימה, בשוד, באלימות, בדברים שכאלה, והם ידעו שיגיעו. כי הם ידעו מה קרה בקטרה ומה קרה בהקיר, והם ראו איך המפה מתקרבת אליהם, והיה ברור להם שאנשי באר טוביה ידאגו להפעיל למהלכים שיש להם חשבון פתוח איתם ויגיעו. ולכן כבר היה מוכן עם שוחות ועם לוחמים, גם מתנדבים ואחרים שחיכו ללוחמים שלנו, והתפתח קרב. לנו חשוב שהציר העיקרי שפרץ והצליח בסופו של דבר לכבוש את מרכז הכפר, הגיע מהאזור שאנחנו הגענו, נקרא לזה מדרום, דרום מזרח, חצה את לחיש, נתקל שם באש ראשונה, לאחר מכן הצליח לעבור ולהגיע לפעתים הדרומיים, נכנס וכפש את החלק המרכזי של הכפר, והערבים התמוטטו שם והתחילו לסוג צפונה. עוד דבר שמעניין אותנו זה המקום שאנחנו הולכים אליו עכשיו, זה ביר אל ג'וחדר. היה ברור לנו שהערבים יזיקו בקשר או בטלפון כוחות נוספים לתגבורת, והכוחות הטבעיים שיזרמו להם יבואו או מג'וליס שהיא קרובה או מאשדוד, מיזדוד. ביזדוד עדיין לא ישבו מצרים, אבל ישבו כוחות לא סדירים, בדואים, ערב אל סוחר, ואכן הם יצאו לדרך לעזור להם. ביר אל ג'וחדר היה המקום שהמתינו להם, כוח נוסף של פלוגה שבאה מ-53, שכבה לרוחב שם וסגרה בין נחל החיש לבין כל דרך אפשרית מצידו כדי, וחסמה להם את הדרך, נתנה להם מכת אש גדולה, הם הסתובבו וחזרו, ואנשי מערב אחר שהיה באזור מסעות יצחק של היום, עשו את הכבד, חסם את הדרך מג'וליס, וככה בעצם כבשנו את הכפר. הם ברחו, מה שקרה הוא השנאה שלנו לכפר הזה הייתה עצומה, וזה לא לקח יום יומיים, והכפר הזה בעצם נשרף. כדי שהם לא יוכלו לחזור, כי אנחנו יודעים שהם אהבו לחזור ולהילחם שום דבר, בכל מקרה כבר שרפו. זה מה שבדרך כלל הפקודות לא אפשרו, שם לא יוכלו לעצור את החיילים, וזה... תחזור מה היה השיטה, שאתה לא מנסח אותם? לא הבנתי. איפה המחניצחנו אותם? מה היה, איך היה הקרב בנוי? הגענו בכוח אחד גדול והמשמעותי ביותר, פלוגה אני חושב, שהגיע מאזור באר טוביה, מדרום לשטח המסלולים של בית דרס, חצה פה כמה אפיקים, יש פה כמה אפיקים, וביניהם הראשי זה לחיש, נתקל באש ליד הלחיש, הם כבר חיכו להם שם, הערבים, ואחר כך פרץ דרך מסוכות הצבר שבאנו מהדרום, עם בעזרת כמה מקלענים הם פרצו מחסום כבד שהיה שם, עם מוקשים וכדומה, הצליחו איכשהו להתגבר עליו, הופיעו למרכז הכפר והוגיצו מכת אש לצדדים, והערבים התחילו למלט. ברגע שהם התחילו למלט, הם נמלטו. דרך אגב, הם נמלטו רק הלוחמים, וכל הנשים והילדים נשארו בכפר. והתפתחה בעיה גדולה מה לעשות איתם. הם מיד יצאו והתחילו לטפוח על הראש ולפקוד וזעקות, וגם התרידו את הלוחמים, אפשר היה להתפרס ולהגן. אז זה סיפור שלם מה עשו איתם, בסופו של דבר העלו אותם, חזרו סקנים, אחרי כמה ימים, לקחו את הסקנים, חיברו אותם לכל הנשים והילדים ושלחו אותם לדרך. לאיפה הם הלכו, אני לא יודע, אני מניח להזדוד או משהו כזה, או לכיוון מג'דל. זה גבעתי. כן, גבעתי, גבודות 53. מאז בית דרס הייתה בידינו. עבר חודש בערך, ואנחנו מתקרבים, זה היה בערך ב-12 במאי. הרצה העצמאות, הוקם צהל, זאת אומרת, החבר'ה נשבעו לצהל, אותה חטיבה, רק היא עברה עכשיו שינוי, והפעם היא כפופה למטכ"ל מסודר, וכולם יודעים שלא יכול להיות שהמצרים הסתפקו, אני חזר על זה כמה פעמים, כן? הסתפקו בזה שהם הוציאו ראש גשר לכיוון גשר עד הלום עד ב-29 למאי, ומה קורה עם כל הגזרה מפה לכיוון לטרון? זה לא יכול להיות שהם לא ירצו להתחבר לציר האחר שלהם, שהם רצו על ערי חברון והגיעו עד רמת רחל ולבית שמש. אז ואכן הם מגיעים. אז סיפור אחד על ההגעה של המצרים, שמענו הבוקר, שמענו איך הם מתגנבים ושוברים את ההפוגה הראשונה, בסוף יוני, נכון? בתחילת יולי, המצרים מגיעים פתאום לאיבדיס, שהם לא היו שם. והם מגיעים מאיפה? מאזור ניצנים, שזה פה, קרוב. אותו דבר הם עושים לכיוון בית דרס, אבל אנחנו יושבים פה כבר, והפעם הפלוגה פה לא עוזבת. הפלוגה יושבת כאן, וההחלטה של המנפה היא כבר במהלך הכמה שבועות האלה, להיערך לזה שמצרים יגיעו.
ולכן הוא מוציא מוצב קדמי שאנחנו, אביג'ה ואני, החלטנו לוותר עליו, והוא ליד בית הקברות של גבעתי. גבעתי בנויה בצורה כזאת שיש לה שלוחה שהולכת ממערב לבית דרס, ויש שם בית הקברות שלהם, ובקצה בגדר האחורית עומדת מצבה של גדוד 53, ללוחמים שלחמו פה. ושם, הגבעה הזאת, זה לא סתם שהקימו שם את המצבה, כי זה בעצם מוצב קדמי שהמ"פ החליט לפרוס בקצה המערבי של הכפר, בקצה המזרע שלו, בקצה הבתים האחרונים. והם פרסו שם תעלות וכדומה, ואותו מ"מ שישב שם היה מאוד פיקח, והוא שלח עוד מערבים קדומניים. כל לילה שכבו אנשים בשוחות, בעיקר אנשי מודיעין או תקשוב למיניהם, במובנים של אז, שהקשיבו לתנועות בלילה ולשמוע אם מגיעים. ואכן מאזור גבעה 69, שהיה כישלון מעדד של גבעתי, בשמונה ובסביבות השמונה ביולי, זה בערך התאריך שמה שקורה גם בג'וליס וממנה לאיבדיס, ששמענו הבוקר. זאת אומרת, המצרים עושים פה איזושהי פעולה יזומה, מתוכננת, מתכלית שלהם, שהם הולכים גם לכיוון נגבה וגם לכיוון בית דרס, כדי לחבוק את הכביש פה ולפתוח את כל המישורים האלה, כדי שהם יוכלו ללכת מפה לכיוון איך שהם ירצו, או בית גוברין או כנראה ללטרון. ואז... היה מחשוב. טוב, אבל יש גם שדות קצת. בכל אופן, הם מגיעים לפה ומתפתח קרב גדול, שבו נלכדים חלק מהלוחמים שלנו, לא מספיקים לפנות את השוחות שואה לקדמיות האלה שנמצאות ליד חוות זמורות, שזה אזור 69, גבעה 69, וחלק מהם מצליחים לדווח לממפי, ממש בשנייה האחרונה שהמצרים מגיעים מאוד קרוב. החבר'ה שלנו נותנים מכת אש מאוד גדולה שעוצרת את השריוניות המצריות. מסתבר שהכוח המצרי שהגיע הוא לא ממש מצרי אלא סודני, וזה צרה צרורה, כי אלה לוחמים מאוד רציניים, גם בעלי כושר גופני אדיר, ואנחנו נפגוש אותם עוד בחוליקת אחר כך. שספרנו על הקרב הגדול של צ'יץ' בחוליקת באוקטובר, אכלנו קש מהם, הסודנים האלה. אז הם מופיעים לפה. למזלנו, המכת אש הגדולה שלנו הצליחה לפגוע בחפק של הסודנים, ופגע בקולונל שלהם, והוא נפגע, נפצע ונשכב, וזה יצר בעלה מאוד גדולה ביניהם, וכתוצאה מזה שאנחנו לא נשברנו, אז הם נסוגו. בקיצור, הערבים השאירו כאן משהו כמו 40 גביעות, וגם לנו היו משהו כמו 6 הרוגים או משהו כזה, ואנחנו לא נשברנו, הם נסוגו וחזרו לכיוון ניצנים ואשדוד, וזה הפך להיות בעצם גם אחד מה... אמרנו שהדף הקרבי של העשירי בחודש הילל אותם, את הלוחמים האלה, ולמחרת הילל את הלוחמים שהיו באיבדיס. וזה גם נחשב אחד מהגאוות הגדולות, ועודד נגבי, אותו חבלן שאנחנו מספרים עליו מדי פעם, שכתב ספר עכשיו על הדברים האלה, מקפיד להגיע הנה כל הזמן ולהלל את הפלוגה הזאת מגדוד 53, שזה הגדוד שלו, שהצליחה לבלום את המצרים כאן בקרב גדול, ורוצה לפאר את זה ואומר שאנחנו לא עושים די כדי לזכור שאחד הקרובות המשמעותיים, חוץ מאיבדיס, היה גם פה על בית דרס. זהו, תודה רבה. במקום שנקרא ביר ג'וחדר. ביר ג'וחדר. יש ברמת הגולן. אני שזה מזכיר את רמת הגולן, יש חן ג'וחדר ובריכת ג'וחדר. מן הסתם השם בא מאותו בקור. כשהיינו על הגבעה של בית דרס, אמרתי שאני אזכיר את הממלוקים, וזה בדיוק הזמן להזכיר אותם. ג'וחדר זה שיבוש של המילה ג'וחנדר, שזה שייך לתרבות הממלוקית. הממלוקים אהבו לשחק פולו. אם אתם יודעים מה זה פולו, זה משחק שמכים בכדור בעזרת מקלות מיוחדים ברכיבה על סוסים. החולצות. כן, חולצות. אני לא חושב שהם מנפשו חולצות פולו. לא, אבל הציור של הפולו, זה בדיוק. עכשיו, המקל הזה, המקל
המקל הזה זה מקל שדומה למקל של אוקי. זה מקל ארוך, ולמטה יש לו איזה כיפוף כזה, שאיתו חובטים בכדור. הממלוקים אהבו מאוד את המשחק הזה, אני מדבר על האצולה הממלוקית, על אנשי הממשל, השלטון. אפשר להגדיר פה? בקיצור, היה משרה מאוד מכובדת בהיררכיה הממלוקית, וזה נושא המקל, המקלות של הסולטן, האיש, הנבוטים, כן, של המשחק פולו. זה שהיה אחראי על המקלות של הסולטן, קאדי זה נקרא. לא קאדי, ג'וחנדר. ג'וחנדר. קאדי זה שופט. עכשיו, מי קיבל את התואר הזה פה? מושל צפת. מושל צפת, הוא היה הג'וחנדר. אתם מבינים? נושא המקלות של הסולטן. ומה שקרה, שבאמת בשני מקומות, מה שאני מכיר, הג'וחנדר הזה, ג'וחנדר, אמרתי סילוף קטן של ג'וחנדר, בשני מקומות בארץ הוא מונצח האיש. אז יש לנו את חאן ג'וחנדר, ג'וחנדר ברמת הגולן. זה היה ברמת מקשימים. כן. אין אורחה, מה שקרה, אין אורחה. בדיוק. למה אין אורחה? בגלל החאן. יש שם גם מעיין, בריכה וגם חאן. עשו מזה ביחד, יפה מאוד, אין אורחה. עכשיו, פה יש באר על שמו, ביר ג'וחנדר. איפה הבאר? איפה הבאר? הבאר מן הסתם, היא מסומנת במפות פה איפה שאנחנו עומדים, ומן הסתם הייתה פה בדיוק בתוך העץ תאנה הזה, כי אם אנחנו, אתם בטח נתקלתם הרבה פעמים ש... עץ תאנה יוצא מתוך בור מים, צומח בתוך בור, אז מאוד ייתכן שהבאר הייתה פה, וברבות הימים היא נסתמה לגמרי, ומה שנשאר זה התאנה הזה. השם שלו. המקום. השם ברור. מה שכן, בתקופה המודרנית, אחרי הקמת המדינה, מקורות, קדחה פה קידוח. אז רק מעיד שמבחינה פוטנציאלית, לקדוח פה או פה, זה אותו דבר מבחינת מציאת מים כנראה. ככה שמאוד ייתכן אותה שכבת קרקע. באותו אקוויפר. באותו עומק. כנראה. אנחנו, אל תשכחו, אנחנו נמצאים פה פחות מ-100 מטר מהערוץ של נחל לחיש בכיוון הזה. זהו, אז תשאלו, אבל אם זה היה תחנה למים על דרך הדואר, אמרנו על דרך הדואר הממלוקית. דרך בריד. אז איפה החאן? היה צריך להיות פה חאן בתחנת סוסים, אבל אמרנו שהיינו פה מעט מאוד קילומטרים, 3 קילומטר, 4 קילומטר בקו אוויר. בבית דרס, שהם בנו חאן בבית דרס. אז פה כנראה לא היה חאן, היה חאן לא רחוק בבית דרס. אבל זה עוד תחנה על הדרך. זהו, אנחנו יוצאים עכשיו לשמש, הולכים פה בשדה הקצור לכיוון הבאר מקורות, משם חותכים ישר לכניסה להזריקם, וככה, בתוך הזריקם יש לנו... בכניסה להזריקם יש כזאת באר של באר טוביה, כתוב עליה עם סמל מסחרי של המועצה, אז לידה, אל תעברו אותה, תחכו שמה, אנחנו, יש שם שני דברים, יש להראות משהו קטן, ומשם אנחנו עולים לגבעה שבה הסתיים הטיול. חמש מוקות, מי שעשה כל השבדיים. את הסיום הזה לנקודה של הגבעה שם מצד ימין, עליה היינו לפני כמה שבועות, במסלול מבאר טוביה ליער הזריקם. מחמש. כן, מסלול 5. ועכשיו אנחנו, והמסלול אז היה נועד להסתיים פה. ולא עמדנו אז בלוח הזמנים. אז רק נקשור שהגבעה כאן של הזריקם שיושבת על בטני, אל רביה, היא גבעה שקשורה לתולדות מלחמת העולם הראשונה. והפריצה הגדולה, מרדף פלשת הגדול של כוח המשימה מסיני, כוח המשלוח המצרי, מה שנקרא, שהוא כוח בריטי בעיקרו, אבל היו בו גם עמים נוספים,
חלק לא קטן מהכוח הזה הגיע לגבעה הזאת. כאן בעיקר פעלו הגדודים הסקוטיים על גבי סוסים. היה פה קרב מאסף גדול של הטורקים, שכשהם נמלטו מקו ההגנה הגדול שלהם בדרום, מאזור להב עם מורדות דאריאם ואזור להב ועד לעזה, הקו הזה התמוטט. בוצע כנגדם מרדף מהיר, אבל הם שרדו את המרדף הזה, הצליחו לייצב צ'יק צ'אק קו הגנה נוסף מזדוד ועד אזור כפר מנחם ותחנת הצומת, כאשר המטרה הייתה בעיקר להגן על קווי הרכבת. איזה צומת? הצומת זה, זה מה שהיום תל שחר. תחנת רכבת סורק. היינו שם. איזה בסיס? שנקרא בערבית אז תחנת שרר. ואדי שרר. עכשיו, הכוח הקדומני הטורקי ישב בגבעות כאן של הזריקה, והכוחות שהגיעו להילחם פה, בעיקר סקוטים בשלב הראשון, הגיעו מאזור ביר ג'וחדר, כי היה להם המון סוסים להשקוט אותם. וכנראה שאז עדיין הבאר הייתה פעילה. כוחות אחרים הלכו למורד של נחל אחיש ליד הים, ושם מצאו גם מים, ומשם הם התקדמו וכבשו כאן את כפר ברקה. המטוט המרכזי, אחרי שהטורקים נלחמו פה קשות והפילו המון חללים אצל הסקוטים, הצליח הכוח שהגיע ממורד ואדי סוחרר, הצליח לחבור אל הסקוטים כאן, לעבור פה את נחל האלה שעובר ממש כאן באמצע העמק הצר הזה מתחתנו, ולעלות לגבעה החומה שממולנו בפאתי קיבוץ חצור, קראו לה אז בראון איל, הגבעה החומה, אתם רואים גם למה. קצת יותר, הקיבוץ הוא פה, אבל אין לי מה להראות, אז אני מראה שם. אני הקשבתי לך פעם קודמת. נכון, זה קיבוץ חצור הוא פה. גם הקיבוץ לא יושב לגמרי. פה באזור הקיבוץ, קיבוץ חצור שיושב ליד שדה תעופה חצור. ואתם... זה לא, זה קרקע אחרת. בכל אופן, זו הכוונה שלהם בגבעה החומה. היה שם התנהלו קרבות גדולים מאוד, ובסופו של דבר הכוחות הטורקיים הופקעו. ונסוגו לקו נסיגה נוסף באזור גבעות שליד גדרה גדרה בשית, מרר, יבנה, ושם התנהל קרב די גדול, שלא נכביר עליו כרגע מילים, כי אנחנו די תשושים, וגם לא קשור כל כך לעניין. בכל אופן, התהליך ההתמוטטות הטורקי היה איתי, היו איתם גרמנים, והקרבות פה היו גדולים, ויש פה המון הרוגים. נקרא להם אנגלים, יש פה הודים, יש פה נפאלים, יש פה סקוטים, יש פה ניו זילנדים, אוסטרלים ואנגלים ומצרים, קרב ברקה וקרב בראון איל, ופריצת הריצה אחריהם לכיוון קדרון, קטרה, ומשם לכיוון תל גזר. ההתמוטטות הביאה לפעתי עמק איילון. אתם רואים שהשיקולים האסטרטגיים לא השתנו בהרבה, וגם אנחנו חששנו שהמצרים יחזרו על מהלך דומה, זאת אומרת יגיעו מהאזור הזה וירוצו לאזור לטרון כדי לתפוס את הפתחה של העלייה לירושלים ולהר בכלל ולרמלה. והשיקולים היו דומים. נכון שהאנגלים גם הושפעו משיקולים של השקיית הבהמות, הסוסים, אבל זה היה שיקולים טקטיים שרק הוסיפו להם דרך ואחר כך, אבל הכיוון הכללי היה אותו כיוון. אז אנחנו בעצם סיימנו 8 פרקים בנחל אחד, לא התרחקנו הרבה מנחל אחיש. רובן, איפה הגבעה שגברנו פעם קודמת? שם, ממול. מעבר לגבעה הזאת, שם היה האנדרטה הזאת של בני המושבים. זאת היא הגבעה? כן, ומעבר לה הייתה גבעת היונים, היא קצת יותר בשיפוליים. באזור האקליפטוסים שם קצת יותר למטה, מעל הבסיס ממש, מעל המסלול. זה נראה מרחק גדול יותר לבסיס, לכן אני אומר. לא, הוא היה ממש מעליו, לא חושב שהיה גדול, היה יותר קרוב לדעתי. יותר קרוב, היינו ממש... היינו מעל האנגרים, היינו אנגרים למטה. טוב, אז סיימנו את הסדרה, הסדרה הזאת לא נמנה את כל הפרקים, וברובה היא הלכה בסדר גיאוגרפי אחד אחרי השני. התחלנו מהגבעות שליד עידנה ובית לויה, האתר הנפלא הזה, באזור המציאה, ומאז חדרנו כל הזמן לאורך הנחל, די קרוב אליו, מערבה ומערבה, עד אזור קריית גת פלוג'ה, ומשם כשהנחל פנה צפונה לבקעת שפיר, גם אנחנו פנינו, חצינו את בקעת שפיר,
הגענו לאזור של באר טוביה, נחל גוברין באר טוביה, ולאחר מכן אני כאילו, אני מתעלם מהאי סדר שהיה בגלל הפורים והגשם, ולאחר מכן למעשה היינו אמורים לבצע את מה שעשינו היום, ואז לסיים בקטע של אשדוד. כאשר את אשדוד אתם רואים כאן ממש לידינו, ונחל האלה הוא כאן, הוא מצטרף, אתם זוכרים שהגענו אליו אז ברגל, ליד גשר הדלום, ראינו את הצטרפות נחל האלה לנחל החיש, וזהו בעצם יובל מאוד גדול של נחל החיש פלוס נחל גוברין, שני היובלים הכי גדולים. בעזרת השם, אם אבישי גם ירצה, וכוח ובריאות, אז אנחנו ניפגש עוד פעם בשבילים בסדרת נחל גוברין ונחל האלה, שיש להם מה להציע, בטח בעונות הפריחה, אזורים נפלאים. כל הטילים האלה שם. כן, כל אזורי טילים, ואזור מסועה, ואיי קידון, ואחר כך האזור של גלעון, וגלעון זה גם מלחמת השחרור. מפה שקבור שם. כן. חיים, נחל ירושלים. בקיצור, זהו, זה התוכניות. עכשיו אנחנו נפרדים לכם בקריאת תקיפה קהילה לצועדים. למדריכים, ונתראה בשבילים. אמן, אמן. יישר כוח. רבה. שלום, הביתה. נהגים. נהגים צריכים לקחת את הנהגים חזרה לאיבריס, בסדר? נהגים לקחת את הנהגים לאיבריס. אוקיי? למה? אתה לבד היום? אומרים? נהגים לקחת נהגים, בסדר? עוד משהו אחד. בתקופה האחרונה, יש אנשים שלא מקבלים את האימייל שלנו. מי שיש לו בעיה ולא מקבל מהם, שיתקשר אליי, אני אגיד לו מה לעשות. בסדר? מישהו אחר נהג במקומי, בסדר.